עצור לשונך מרע. הלשון של הבן אדם זה כמו נשק וכמו חץ. תמצור אותו. תמצור אותו. תשמור הרגע לפני שאתה מדבר, לפני שאתה יורד, תחשוב. קצת. כל החיים נראו אחר. הרבה דברים שתצטער עליהם יחסכו, אם תחשוב כמה שניות. למילים יש כוח. וכיוון שאנחנו יודעים שלמילים יש כוח, אני רוצה שאתם תסתכלו רגע על הפיוט, אולי אחד המפורסמים, אנא בכוח גדולת ימיניך, זכה לנחן מאוד מיוחד של עובדיה חבר בשנים האחרונות. אבל אם אתם תסתכלו על המילים שלו, אז שתקעו שהלחן הזה שנכתב מלפני כ-2,000 שנה, יש בו 42 מילים, הוא בנוי מ-7 שורות, ולכל שורה יש 6 מילים. כל שורה מייצגת יום בשבוע, והאנרגיה של היום בשבוע תמונה בשורה הזו. זה 7 שורות, 6 מילים בכל שורה. זה פיוט מאוד מיוחד, עם מילים מאוד עוצמתיות, שזה לא הזמן ללמוד אותו, אבל צריך לדעת שלמילים יש כוח. אז בואו נשאיר ביחד, אנא בכוח, על פי הלחץ של חבר.